שום דבר לא מובן מאליו. אנחנו תמיד שוכחים להודות לבורא עולם על כל הדברים הטובים שיש לנו, כמו חשמל, מים, אוכל, בגדים. כאילו זה נראה לנו מובן מאליו, שזה מגיע לנו, שזה דבר בשגרתו והכל טוב ויפה. מתי אנחנו נזכרים להודות אפילו על הדברים הקטנטנים? רק שחסר לנו, רק שאין לנו. ניקח בדוגמה, למשל, ניתוק חשמל. פתאום נופל חשמל וכולם כולם אומרים וואי איזה באסה, אין לנו מקרר, מזגן, תנור או כל דבר אחר שעובד ופועל על ידי חשמל. ואז אנחנו מרגישים את המצוקה ואת החסר. ומתי אנחנו יודעים להודות שזה חוזר. אז איך שזה מתחבר החשמל, זה חוזר החשמל, כולם וואו איזה כיף, סוף סוף, ושמחים. האם בן אדם שמח דקה לפני שזה יתנתק? לא. כי זה היה נשמע כאילו זה מובן מאליו, כאילו צריך שזה יהיה. אבל הוא נזכר רק מתי שאין. אז בואו לא נחכה לרגע שלא יהיה. בואו נודות כל רגע ורגע על הבריאות, על כל הדברים אפילו הקטנטנים שיש לנו בחיים, ויהיה לנו גם שמחה בלב. שיהיה לכם יום מקסים.